חבר הקבינט, השר צחי הנגבי, נמצא פה לצידנו, ונשאל אותו, האם מקובלת עליו הערכה הזו, האולטימטום הזה שהמצרים מציבים בפני חמאס, אדוני השר? האולטימטום הוא כמובן מבורך. התשובה של החמאס לא מקובלת, אין דבר כזה. אנחנו נשרוף אתכם, אבל יותר לאט מאשר עד עכשיו. נעשה את זה בהדרגה. אפשר להפסיק את זה מיידית, הכל מתואם, ממומן, מאורגן על ידי החמאס. וככל שהתופעת טרור האש תימשך, כך גם המכות שאנחנו מנחיתים על החמאס תימשך. אז מה זה אומר? שאם המצרים מגיעים לאיזושהי הבנה שאומרת 48 שעות, 72 שעות, זה לא משנה כרגע, זה לא מקובל על ישראל, לא ניתן למצרים להוביל אותנו אל הרגיעה הזו? אתה אומר, עכשיו, מיד היום, בבוקר הזה, לא. זה צריך להיפסק. המצרים עושים מאמץ מצידם. הם כנראה לא מצליחים להבהיר לחמאס את מחיר הטקטיקה הזאת, שאנחנו לא מקבלים אותה. אין לנו טענות למצרים, אבל אנחנו הבהרנו. האחריות על טרור האש היא על ראשי החמאס. הם ישלמו את מחיר האש ככל שזה ממשיכת. אז מה יקרה היום בצהריים? נגיד ב-12:30 שוב, ארבעה בלונים. את השאלה הזאת בדיוק אתמול לצר הביטחון ליברמן, והשריפות, כמו שאנחנו רואים, נמשכו והיו עוד בלונים. אז השאלה היא, אתה יודע, היום בצהריים, מחר בצהריים, מה הנקסט? השריפות נמשכות, כתוצאה מכך גם התקיפות של צהל נמשכו. ואתמול אכן נתקפו שתי עמדות של חמאס שהיו סמוכות לאזור ששם זיהינו הפרחת בלוני תבערה. וזאת המשוואה, אנחנו גם לא מקבלים את העניין הזה של הדדיות. הם שורפים, אנחנו מגיבים בקטנה. נתנו להם בשישי שבת האחרון לטעום את נחת זרוע של צהל באופן דרמטי יחסית לכל מה שקרה בארבע השנים האחרונות. הם רצו ביללות אל המצרים וביקשו שנפסיק. הייתה, כפי שאתם יודעים, הייתה הפסקה בפעולה שלהם. אתמול ראינו שמחדש הם חוזרים לסורם, ולכן המשמעות היא שהם יחטפו חזק. אבל זה פינג פונג שהוא הוא קצת משחקי, כי זה לא מלחמה, וזה לא מבצע רחב היקף. זה, הם כן יורים, אנחנו כן משיבים, ושוב חוזר חלילה, לפחות בימים האלה. מה יקרה שבוע הבא? נגיד, זה לא ייפסק עד יום ראשון הבא. מה נעשה? צריך להבין את הדברים לאורך זמן. 3.5 שנים הייתה הרתעה חד משמעית, החמאס, לא רק שלא ירה, אלא פעל נגד אותן חוליות צוררים שירו מעת לעת. בחצי שנה האחרונה אנחנו רואים את המדיניות החדשה לאתגר אותנו שוב ושוב. זה התחיל בצעדות הפריצה לגדר וכל הסיפור הזה. זה הסתיים עם 147 פלסטינים הרוגים. כנראה שלא מזיז להם שיש לוויות שוב ושוב ושוב בעזה. ועכשיו הם עברו לטרור האש. גם אותו כמובן לא נקבל. אנחנו מגיבים עליו בתקיפות. ואני מקווה שהתוצאות יהיה נבור. איך יכול להיות שההרתעה הישראלית נשחקה כל כך? אתה אומר 3.5 הרתעה עבדה, 3.5 הרתעה עבדה, אבל אחר כך משהו שם... תראה, זו תופעה של 70 שנה, זה לא 3.5. 70 שנה יש לנו ארגוני טרור שמעת לעת שוכחים את עוצמת המכות שהם חטפו. הצלקות מגלידות, באים אנשים חדשים במקום אלה שהפכו שהידים, והם חושבים שלהם זה לא יקרה. אנחנו דואגים שהם יצטרפו לאלה שכבר לא איתנו, וזה מה שיהיה פה. אנחנו מבינים שהפלסטינים אימצו את המנהג של טרגדיה יוונית, רק טרגדיה פלסטינית. לא לקרוא את מפת המציאות, כל כמה שנים להמשיך לאתגר אותנו בתוקפנות, בהתרסה, בפרובוקציות, יש לזה מחיר. טוב, אליאור עדיין איתנו? כן, אני איתכם. אתה שומע, אומר... כמה הערות? כן, בבקשה, בקצרה. אוקיי, אז ככה. קודם כל, אני להבנתי, יש להבנתי, שוב, זה לא מידיעה ברורה, אבל יש נטייה ישראלית כן לתת למצרים את ההזדמנות לאפשר את זה, לאפשר את הכמה ימים האלה. אני מבין את מה שצחי הנגבי אומר ברמה הפומבית, וזה מובן ומקובל, אבל מאחורי הקלעים נעשה סוג של ניסיון וכן נטייה ישראלית לאפשר את זה. התגובות הישראליות הן מדודות, אני מזכיר, להפרחת בלונים, ושוב אני מזכיר, סטטיסטית, מיום ראשון ישנה הפחתה מסוימת בכמות הפרחת הבלונים. זה אחד. שתיים, כרם שלום. ההודעה על כרם שלום ועל הסגירה שלו היא סגירה עד יום ראשון ולא עד הודעה חדשה. הדבר הזה מהווה איתות לחמאס בעצם שיש לו הזדמנות עדיין לעשות סיבוב פרסה לפני מבצע צבאי. והדבר האחרון, אני מדבר עם מקור בעזה ואותו מקור אומר לי, תשמע, חמאס גם אם לא היו רוצים, הם לא יכולים להפסיק את זה באופן מוחלט אלא באופן הדרגתי, משום שבעצם הפסקה מוחלטת של הפרחת בלוני התבערה, כן, מהווה מכה תדמיתית מאוד מאוד קשה לחמאס, גם כלפי האוכלוסייה בעזה וגם בכלל כלפי התומכים שלו, גם בגדה המערבית. רשמנו. שלוש הערות האלה. אדוני השר, אני רוצה לשאול אותך לגבי המהלך הזה שקיבלתם החלטה לגביו אתמול, כרם שלום, בעצם חניקת
הרצועה, באמצעות הפסקת הזרמת הדלקים וכדומה. מה זה אמור לעשות? איך זה אמור להשפיע? אנחנו חייבים להבהיר לצד השני שיש מחיר הפסד למדיניות שלהם. הרי הם חיים בסגר כמה? 10 שנים, יותר מ-12 שנה הם חיים במצור בסגר. לכן באמת לא ברור עד כמה תהיה לזה אפקטיביות, אבל אנחנו איננו יכולים לשבת ללא מעשה, ולכן מה שנבחר, כפי שנאמר, זה אכן תגובות מדודות. סך הכל גם החמאס הראה שהוא לא חורג מירי אל אזור עוטף עזה, יכול היה להגיע גם לאלעד ולדימונה ולכל האזורים. הוא בחר לאותת על איפוק בירי, ואנחנו בוחרים לאותת על הדרגתיות בתגובה. אז ישראל עדיין משוכנעת שחמאס פניו לא למלחמה, שהוא רק רוצה לבדוק את ישראל ולהטריס קצת? אנחנו תמיד בוחנים דברים באופן רציונלי. הרציונל שלנו כנראה לא שלהם, כי הרי במשך תריסר שנים הם יכלו להפוך את הרצועה למקום שקל לחיות בו, שאפשר לחיות בו, והם בחרו לאמלל 2 מיליון אנשים שנמצאים בפועל בבית הסוהר הגדול ביותר בעולם. ללא עתיד, ללא תקווה, ללא כלום. כך שקשה לאתר היגיון במדיניות שלהם. ולכן אנחנו תוהים מדוע בעצם נטיל את הסנקציה הזאת עכשיו, שהיא מוגבלת לכמה ימים. מה היא תעשה? איך זה ישפיע? איך זה יעזור? הרי הם לא קמו עליהם, כלומר, הציבור הפלסטיני לא קם על החמאס הרצחני הזה עד עכשיו, אז למה שיקום בגלל כמה תורים בדלק? אני מסכים שהם לא קמו, ואני גם מסכים למה שאומרת אלכסנדרה, הסבירות שהם יקומו, יתעוררו ויקחו את חייהם בידיהם היא קטנה. אבל יש לנו סל של פעולות, וזה דבר שאנחנו בוחרים אותו באופן מדוד. ההמלצה שהדרג המדיני קיבל היא לפגוע בחמאס לא רק בפעילות שאנחנו עושים בהקשר הצבאי של פגיעה בתשתיות, אלא גם להפחית את כמות הדברים שנכנסים בכרם שלום, לייחד אותה אך ורק לדברים הומניטריים, מזון, תרופות ותו לא. אבל השר הנגבי, אני חייב לשאול אותך, אתה הרבה שנים בקבינטים, בממשלות, בוועדת חוץ וביטחון, מכיר את הסיפור הזה בשנתך מה שנקרא. נכון. אולי הגיע הזמן לצאת מהקופסה? אולי אנחנו לא עושים משהו נכון, כי זה נראה כמו סוג של תגובה אוטומטית כזו. אוקיי, נעשה משהו כדי שלא יגידו שלא עשינו. אוקיי. אולי צריך לחשוב בכיוון אחר. אין לנו זמן לסמינריון, אז בואו נכון. בוא נבין מה זה לצאת מהקופסה. יש שתי אפשרויות. או להיכנע ולהיעלם. או להפיל את חמאס, לא למשל. או לכבוש את הרצועה, להילחם בכל קסבה, בכל בית, ולהפיל נכון. את שלטון חמאס. ואז מה? אנחנו רוצים להיות אחראים על 2 מיליון איש, לספק להם מים וחשמל וגז ותעסוקה? לא. לכן שתי החלופות האלה הן לא חלופות רלוונטיות בשלב הזה. לעתים אתה נגרר לפעילות יותר מיליטנטית, ראינו את זה כבר 3 פעמים, אולי 4 פעמים, צוק איתן, עופרת יצוקה, עמוד ענן, אולי עוד משהו. אנחנו כרגע מאמינים שהמכות שנתנו בשישי שבת מחזירות קצת יותר היגיון ושכל. לכמה זמן זה יחזיק? קשה לדעת. אבל אתה אומר, לא, אין פה כל כך אופציה לשינוי. אנשים מדברים על הסדרה הומניטרית ומדברים על איזושהי הגעה להסכם. אתה אומר, אנחנו נמשיך לחיות בסיטואציה הזאת, מדי כמה שנים יהיה סבב, וננחית עליהם קצת מכות, ייכנס בהם היגיון, אבל ככה החיים יימשכו. יש מחלות שהן ממירות, אבל אנחנו מוכנים, ואני כנציג ישראל בפורומים הבינלאומיים מטעם ראש הממשלה, הבהרתי זאת 4 שנים ברציפות, כל ספטמבר בעצרת האום, אנחנו יודעים לסייע, לא ניתן את הכסף, אבל העולם מוכן לתת כסף, ואנחנו יודעים לסייע לשדרוג התשתיות בעזה, למתקני התפלה, לקו חשמל, לטיהור המים. עכשיו מדברים על דברים יותר גדולים, נמל. נמל זה יכול להיות אך ורק בהקשר של הפסקת ההתעצמות, פירוז הרצועה. יש מגעים לעניין הזה? מישהו נמצא במגעים? אתם נמצאים עם לא יודע, עם הסעודים, עם הקטרים, עם האמריקאים, עם המצרים? זה קרב בין החמאס לרשות הפלסטינית. אף אחד מהם לא מוכן לאפשר את הדבר הזה מטעמים של יריבות אכזרית וקנאית ביניהם. ומי שממשיך לסבול זה 2 מיליון אזרחים אומללים. וגם אנחנו, התושבים שלנו בדרום, שחיים בין שריפה לרקטה, בין אזעקה לבין ממד. ההבדל הוא שאכן אנחנו סובלים, אבל אנחנו מתפתחים. מה שעשינו ב-70 שנה, זה... נכון. אין לזה דברים בעולם. אתה הרי יודע, אתה מכיר את הדרום. מי ש-20 פעם רץ לממד, זה לא אכפת לו עכשיו כרגע ההישגים האסטרטגיים של מדינת ישראל ב-70 שנה. מיכל, שהוא לא רואה איזשהו אופק לשינוי. נכון, אני רוצה לשאול אותך משהו אחר, אדוני השר. הגיבורים האמיתיים של הסיפור. אתה יודע, בתוך הקבינט יש מלחמה. מעבר למלחמה שלנו עם החמאס, יש מלחמה בין השרים, מלחמה בתוך הימין. בין ליברמן לבנט ושרים נוספים. איך אתה מתייחס? איך אתה רואה את ה... המושג מלחמה היא... קרב. הוא מושג קצת... קרב פוליטי רציני. הטרמינולוגיה גלשה לפסים מאוד... יש עמדה שהשר בנט מביא אותה גם פומבית, לא רק בדיוני קבינט שאני מנוע מלדבר עליהם.
ועמדתו זו היא לגיטימית, היא לא מקובלת, לא עליי, לא על מערכת הביטחון, לא על השבק, לא על הצבא, ולא על מרבית שרי הקבינט. אתה מדבר על התדת פצצות על משגרי בלונים. כן, אבל אין פורום אחר שיכול להביע את העמדה שלו ולהיאבק על עמדתו, כך שזה לגיטימי שהאדם בפורום הכי אינטימי אומר, אני חושב שהמדיניות צריכה להיות שונה. זה לגיטימי. אמר שר הביטחון, בנט עושה סיבוב מכוער מגיל על גבו של הרמטכ"ל. זה מקובל עליך? זה מה שקרה פה? אני חושב שהשיח ביניהם היה שיח ענייני. יש שאלות שגם אנחנו שואלים. אם אתם מציעים לא לראות בחוליות המשגרים, מה החלופות שאתם מציעים? ואכן הצבא הציע מגוון של חלופות, חלקם כבר באו לידי ביטוי, וגם הבהרנו שככל שהתופעה הזאת לא תיעלה מחיינו, התגיבות תלכנה ותחרפנה ותהיינה הרבה יותר כואבות וקשות לחמאס. מה דעתך על, אם כבר תופעות, תופעת ההדלפות מהקבינט, שגם היא מקור להרבה מאוד מתיחויות שם? היא מאוד מתסכלת. אני, יש לי ניסיון כחבר קבינט, כשנאמר עוד מ-1996, זה כבר למעלה מ-20 שנה, לא מקובל להדליף מהקבינט. אמנם ההדלפות לא היו בהקשר של סודות מדינה, אבל מי שמרשה לעצמו לספר על אפיזודות רכילותיות, מחר יכול לספר גם סודות. ולכן אני בהחלט הייתי רוצה לראות שהתופעה הזו נפסקת. היא לא קיימת דרך אגב בכנסת, בוועדת חוץ וביטחון, בוועדת המשנה המסווגת ששומעת הכל, יודעת הכל, ויש שם קרבות. אז איך אתה מסביר שדווקא שרים שהם נמצאים בליבה של העשייה הביטחונית, פולטים מיני אינפורמציות? אני חושב שזה נובע תמיד מהעניין הזה שאדם מאמין, שהוא לא פוגע בביטחון המדינה כשהוא מספר איזה סוג של עימות שהיה לו, רטוריקה שהיה לו, גם לא ברור שזה השרים, יש הרבה אנשים שיושבים בקבינט. אתה מציע פוליגרף? אתה תומך בפוליגרף? צריך להבין מה זה. פוליגרף זה כלי. הכלי הזה יכול להיות להתבצע אך ורק אם יש החלטה על חקירה פלילית. חקירה פלילית, היועץ המשפטי לממשלה לא יחליט בהקשרים של רכילות, רק אם יש פגיעה בביטחון המדינה. פגיעה בביטחון המדינה כנראה לא תהיה, כי הצנזורה תפסול. כך שיש פה איזה מעגל. אני אישית, גם כיור ועדת חוץ ביטחון, הרבה שנים אמרתי, הכלי הזה של פוליגרף, כל קצין מדרגת סרן ומעלה, במוסד, בשבק, בצבא, עובר, גם שרים צריכים להבין שבמקרה של דליפה חמורה, הם יעברו פוליגרף. אי אפשר לכפות על נבחרי ציבור לעבור פוליגרף. הם חייבים להסכים לכך. לדעתי זה דבר שאנחנו לוקחים על כתפינו את כל האחריות לסודות המדינה, אנחנו יכולים לעבור... כרגע בסעיפים שאתם חותמים על שותפי סוד, נכון? אין סעיף שאומר במקרה ותיבחר... מה שנאמר שאנחנו מודעים לכך שעלולה להיות חקירה פלילית במקרה של הדלפה, ואנחנו מבינים את המשמעות. לא כתוב את המילה פוליגרף, אבל כתוב שאנחנו מבינים את המשמעות. להבין זה אומר שאם היועץ המשפטי לממשלה יחליט על בדיקת פוליגרף שלצערנו איננו אור, אנחנו יודעים שהוא גם לא קביל בבית משפט כך, שהוא רק כלי התעתי, אני מאמין ששרי הקבינט צריכים לתת את ידם לעניין הזה, אפילו באופן וולונטרי. זה מה שאני יודעת. בוא נעבור מן הקבינט צפונה, שתי שאלות קצרות. הנשיא טראמפ פגש את פוטין אתמול, מחמאות מפה עד הודעה חדשה על נתניהו. האם משהו, לפי המידע שבידיכם, הולך להשתנות בצפון, בסוריה? האם האיראנים בדרך החוצה? האיראנים לא בדרך החוצה. ואני חושב שהאיראנים הוכיחו לאורך עשרות שנים שהם יודעים לגלות סבלנות ונחישות, ולוקח זמן עד שהם מרימים ידיים. אז זה מוקדם לברך, למרות שאכן הדברים שאמר הנשיא פוטין והנשיא טראמפ מאוד מחמיאים לראש הממשלה אישית. למרות שהם לא הזכירו את המילים התבססות איראנית וסוריה, ואנחנו יודעים שפוטין גם לא ממש סס לעודד את האיראנים לצאת. הוא לא סס מזה שהם שם, אבל הוא לא... גם לא סס להוציא אותו. כן, הוא לא הולך להתאמת איתם. מי שמתאמת איתם זאת ישראל, ומה שחשוב לנו זה שהרוסים יבינו שעבורנו זה קו אדום, והם הבינו ונתנו לזה ביטוי גם אתמול במסיבת העיתונאים של שני הנשיאים, ואנחנו נמנע את ההתבססות האיראנית בכוח, ללא התחשבות בסוגיית המחיר. זאת ההצהרה שראש הממשלה בשעתו אמר, אני חוזר עליה כאן, לא משנה מה המחיר, אנחנו לא נאפשר בשום פנים ואופן התבססות איראנית בסוריה. ויש לנו מה שנקרא אור כתום מהבהב, ירוק אולי, לעשות את זה מצד המעצמות? יש הבנה של כל המעצמות שאנחנו לא מבקשים אור ירוק, לא נזקקים לאור ירוק, אנחנו יודעים מה טוב לנו. טוב, לסיכום, אדוני השר, יש גם בכנסת, בפוליטיקה, לא מעט שערות, נקרא לזה כך, לחוק הלאום הזה. אתה, כאיש ליכוד ותיק, איש חירות, נצל... אשת חירות ותיקה, האם אתה סבור שיש צורך בחוק הזה, חוק הלאום? האם באמת אנחנו זקוקים לזה בשנתנו ה-70 המפוארת? תראה, העובדה שיש תחושה בקואליציה לאורך הרבה מאוד שנים,
שהחוק הזה יכול לשנות במידה מסוימת את האיזונים בראיית מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. הייתה תחושה בעקבות פסיקות של בית המשפט העליון לאורך השנים שלא הוא שם דגש מספיק על הסוגיה היהודית. הלאומית, יהודית, בעיקר בהקשר של התיישבות, אבל זה מעורר מחלוקות. המחלוקות האלה דעתי נפטרו כבר בליטוש של כלל ההסעות. אהבת את סעיף 7 בית הקודם? אני אוהב את הנוכחי. הנוכחי, המטופל. הרוחות, כן, ואני חושב שזה הקו הנכון. השאלה היא, לא, אני שואל אותך שאתה מסובב בעולם. אתה מסובב הרי בעולם. אתה יושב עם אנשים שגם מבקרים את ישראל מדי פעם ככה, בבוקר, בצהריים ובערב. זה יעשה לנו טוב? באיזושהי דרך? זה יעשה לנו, זה יחזק את מעמדנו הבינלאומי? עוסקים בחקיקת יסוד. מה שחשוב זה באמת, האם זה משפר את המצב הערכי במדינת ישראל או לא. מה יגידו באינדונזיה או בנורווגיה? בברלין זה חשוב, בפריז זה חשוב. כמו שהחוק יוצא מתחת ידי הוועדה שעסקה בו, לדעתי אפשר לגבש בו קונצנזוס, כולל עם האופוזיציה, קשה להם, כי הם נאבקו נגד החוק הזה, אבל לא צריך לשכוח שהחוק הזה הוצג לראשונה בכנסת על ידי קדימה, שהיא בוודאי לא הייתה... כן, היית חבר בה. הייתה לא הייתה מפלגת ימין. נכון. כך שאפשר לחיות איתו כנראה בשלום. השר צחי הנגבי, חבר הקבינט, תודה רבה לך, אדוני, שהגעת ודיברת איתנו בהרחבה על המציאות, גם בדרום, גם בצפון, גם בקבינט. ולא הייתה אף מילה על המונדיאל, וטוב שכך. למה, התבאסת? מי אתה אוהד? כל מי שהייתי הפסיד. ברזיל. ברזיל, או, נו, אז הם הלכו מוקדם. תודה רבה לך, אדוני השר.